חיפושית שיכולה לשרוד דריסה של מכונית. צב ים נדיר בדרום קרוליינה, ותלמידת התיכון הישראלית שפיתחה מערכת לאיתור לקויי למידה. חדשות טובות, פתיח ומתחילים. נפתח עם החיה שיכולה לשרוד דריסה של מכונית, ועכשיו חוקרים גם יודעים למה. דיאבוליקן איירונקלד ביטל. כך קוראים לחיפושית הקטנה הזאת, שיש לה גב כל כך קשיח, שהופך אותה רבותיי לבלתי שבירה. יפגעו באבנים, סוליות נעליים, או אפילו גלגלי מכונית נוסעת, ובכל זאת היא תישאר בחיים. חוקרים מאוניברסיטת קליפורניה גילו כי המבנה החיצוני שלה מורכב כמו פאזל, מה שיוצר קשיחות ומחזק את השריון בצורה מופלאה, עד כדי כך שיכולה להתמודד עם כובד של פי 40 אלף ממשקלה, מה שמקנה לה כמובן יכולת הישרדות גבוהה מאוד, בקטע מטורף. נספר לכם שכיום חוקרים משתמשים בידע שלהם על השריון שלה, כדי לפתח המצאות שונות ומשונות שיעזרו לבני אדם. מה נגיד לכם, חיפושית ברזל, האם זו גיבורת העל הבאה של מארוול בקרוב בבתי הקולנוע הקרובים לביתכם? סתם, לא באמת, אל תלכו. ועכשיו לצב ים נדיר שנמצא בחופי דרום קרוליינה. מה כל כך נדיר בו? הוא לבן. כן, צב לבן. מתנדבים שבדקו קיני צבי ים נתקלו במחזה הזה ולא האמינו. צב ים לבן בוקע וזוחל על פני החול. על פי החוקרים המקומיים, מדובר בתסמונת גנטית הגורמת לבעלי חיים להפחית פיגמנטציה. מצב נדיר ביותר. לצערנו, קשה מאוד לשרוד בטבע בצורה הזאת, בגלל חוסר היכולת להסוות את עצמך ולחמוק מטורפים. אנחנו כמובן נאחל לצב הקטן והלבקן המון בהצלחה. ולסיום, הכירו את קרין וולוביק, תלמידת כיתה י' ב' מבית הספר דרקה בבת ים, שפיתחה מערכת חכמה לאיתור תלמידים עם לקויות למידה באמצעות בינה מלאכותית. הפרויקט כבר זכה להכרה בינלאומית בתחום, כמו למשל באתר הספרייה של אוניברסיטת קורנל בניו יורק. קרין בעצם ערכה השוואה בין כתבי היד של חבריה, ובאמצעות רשת נוירונים עמוקה, המערכת שלה לומדת לזהות הפרעת למידה ולהוביל לטיפול יעיל בה. הצלחתי לאסוף כמעט 1,000 דוגמאות של כתבי יד, שבאמצעותם לימדתי תוכנה לזהות כתב יד של בן אדם בעל לקות למידה. התוצאות עלו על הציפיות שלנו, עד לרמה כזאת שפורסם מאמר אקדמי על העבודה וההישגים שלנו. דור העתיד והוא שלנו. גאווה ישראלית זה אנדרסטייטמנט במקרה הזה. עד כאן המבזק שלנו ועד הפעם הבאה שיהיו לכם רק חדשות טובות.